עדיין טעים. איפה עושים הישגים את זה? יש לזה עונה קצרה. חומוס ירוק? בטח, חומוס. איך פעם ראית חומוס? כשהוא טרי, כשהוא עוד לא... אנחנו בשדה. עם עלים. ליד הבית שלי יש שדות של חומוס. אז אנחנו עם הבנות שתמיד פותחים את התרמילים ואוכלים את זה מתוך התרמילים. זה קלוי, קלוי זה יפה. תיקח את זה איך שזה. ולמרוח את זה? לא, שים את זה על מחבת שטוח, ככה, עם העלים. את הגרגרים הירוקים? לא, בתוך התרמיל. ואז תוציא את זה וזה נימוח בפה, זה לא, טעם. אבל עם הירק שלו, והירק לא רק שכל תרמיל, כך גם- טעים, אמרתי את זה. רגע. בסדר. רצית מהם, נשאל אותם שאלה. אם אתה יכול פשוט לספר לי קצת על סוכת שלום ולהתחיל עם המילה סוכת בית כנסת עם סוכת שלום, שאני יודע על מה אתה מדבר. רוב האנשים שהתפללו כאן, למעשה מחוץ לחצר. חלק מהאנשים התפללו כאן בחצר, רוב האנשים מחוץ לחצר. אנשים מבוגרים, והם מבוגרים היו. כן, היו מבוגרים הרבה שאני לא יודע... יותר מבוגרים, היה בכנסת הרבה מאוד ספרים, היו שם שיעורים, היו. בכנסת מאוד מסודר היה שם. ואגב, השמש לבית הכנסת, מי היה השמש לבית הכנסת? דבר וולף. נכון. ואחיו היה גבאי. אותו יהודי שהוא היה שמש כאן, הוא היה מהקורבנות הראשונים עם מלחמת השחרור שהבריטים, יימח שמם אני שוב אומר, נכנסו אליהם הביתה וירו בו ובבת שלו שהייתה מאורסת. אסתר מלכה. אסתר מלכה, שהתחבא מתחת למיטה. נכנסו לבית. רגע, אבל וכיסו צריך עוד דבר להגיד. הוא לימד ילדים בבית שלו, בבתי מחסה, ואז הם נכנסו, כולם נכנסו מתחת למיטה, והם הרגו אותו ואת הבת הם חיפשו מתחת שלו. למיטה, והם מצאו את הבת הזאת והרגו אותה. לא הרבה זמן לפני החתונה. אגב, הבן שלו היה גר פה בחצר, מלח. מלח, כן, נכון, נכון. אני להגיד לך שמות, מה שאני זוכר זה ככה. איך שנכנסו בצד ימין היה הבן הזה של הרב וולף, אחר כך היה גר הדייטש, מה זה הדייטש? גרמני קראנו לו, למה? כי הוא בא מגרמניה. יהודי דתי, כן, יד הבור מים, אחר כך הייתה דבורה שלנק. תראה, ויהודה... אני רק זוכר אותה בתור אלמנה. דרך אגב, כשאני אומר זקנים, הם בטח היו רק בגיל 40, אני חושב. הייתה אלמנה עשירה כנראה, הייתה עשירה. הבית מפואר, בית מפואר. 5 חדרים נדמה לי. בית מפואר שזה דבר נדיר, ולהיכנס בפנים. הבית שלה, אם אני אתאר אותו נכון... הנה פה, בהמשך פה, כאילו. בית מצוחצח היה. ועוד שניים, אחד שעשתה גרביים. פריידן ואלה, אחד שתופרת גרביים. גרביים, היו מזמינים גרביים כאן. תגיד לעצמי שאת רוצה גרביים, אתה הולכת להזמין גרביים. כן, גרביים, את לא יכולה לקנות גרביים. מזמינה. היה בערך 10 שכנים. ולמעלה הזאת טויבה עם הצורפחת. הייתה קצת הייתה איזו אישה אחת שלבושה שחורים באופן קבוע, והיה לה צו בבית. הייתה לא נורמלית קצת. קצת לא נורמלית. אולי כן, בשבילנו הייתה לא נורמלית, לא יודע. אבל היה לה צו בבית. החלון שלה זה היה לכיוון המחסן שהיה לנו בחצר. לנו היה, למעשה, הקומה העליונה שגרנו, ולרדת מדרגות באיזשהו פינה, היה שם מחסן יפה, נחמד. וגם היה לנו הרבה צמחייה שם. צמחייה הייתה, אבל כן. אז מאיפה באו אנשים שגרו פה? היו מאשכנזים, ספרדים? מעורב, אשכנזים וספרדים. אשכנזים וספרדים, היו הרבה ספרדים, אשכנזים. בבקשה? תשובה מלאה. אנשים שגרו פה, היה מעורב, ספרדים, אשכנזים. כורדים, עדות כאלה, שאני גם חושב שהיה דור אחרי דור, כמו שאנחנו, דור שביעי פה, אז הרבה היו כאלה. ספרדים היו הרבה יותר ותיקים, גם 10 דורות פה. היו פה אנשים, משפחות של 10 דורות, אני יודע. במפגש היה... גרו מאוד בצפיפות. מאוד בצפיפות. את יודעת מה, אני לא רואה שעכשיו יותר טוב. אנחנו כבר לא גרנו בצפיפות, אנחנו גרנו כאן. כן, פה היה לנו חצר מאוד מיוחדת. מאוד מיוחדת. מרפסת ארוכה, לאורך כל הדירה, ועוד מרפסת קצת גבוהה על החצר. לא, היה לנו מאוד... היה לנו דירה שהיא זכורה לטובה בעיניי. ולמה עזבנו את מידן? למה? כי במידן שילמו 30 לירות לשנה, זה היה הרבה כסף. עברנו לברדקי, ששם זה היה רק 16. זה חצר ישעיה ברדקי. כאן זה היה זהה 16 לירות. מה זה אומר חצר ישעיהו ברדקי? שייך, אני לא יודע למה קראו לזה. זה שם כנראה אחד הנדבנים או אחד העסקנים של הכולל, העסקנים של הכולל, זה הכולל אמסטרדם אמרתי. זה אחד העסקנים, זה שמו היה. אתה יודע מאיפה הוא? אני חושב שהוא גרמניה. ידעת קצת עליהם? לא. אני לא ידעת שום דבר.
את הנכדים שלו, עליה של אבל תגיד, החזן ברדקי זה לא מאותה משפחה. זה המשפחה. החזן של החורבה, קראו לו ברדקי. רבי ישראל ברדקי, איש יפה. הבן שלו, תואר שי ברדקי, גבוה, על שמו של זקן קטן. זה ככה מצטייר לי בדמיון. אם אתם יכולים רק בשביל לסיים פה, להגיד לי משפט שאומר משהו על הבית כנסת, אם אתם אומרים בית כנסת סוכת שלום, ותסבירו מה זה בית כנסת סוכת שלום. כי דיברתם, לא אמרתם את המילה סוכת שלום. אני צריכה את המשפט. סוכת שלום, בית כנסת סוכת שלום, על שם מה? על שם שלום שפעם יהיה כנראה. אינני יודע. בסוכות אומרים, הוא המן, הוא יקים לנו סוכת שלום. זה סוכת דוד הנופלת. זה נופלת, ראי גם סוכת שלום. לא יודע למה, אבל יש בטח סיבה, אבל זה צריכים לשאול היסטוריונים. בכל אופן, הבית כנסת סוכת שלום שהיה פה בתור ילדים, כן היינו נכנסים לשם, ומה שסיפרתי קודם, גם בשבת אחר הצהריים, אני זוכר גם איזה פרק היינו אומרים. פרק קי"ט, הפרק הכי ארוך בתהילים. היינו אומרים את זה ומקבלים סוכריה. גם לשבת ולהתבטא, לדבר דברים בתהילים, איך שאומרים. איפה היו עושים את זה? ומשם היה חלון, אתה זוכר, נשקף לחצר של נויח היה גר. כן, נויח שיקר. אתה שם לב, ביטויים, נויח שיקר, מה זה נויח שיקר? היה יהודי אחד בשם, כן. בן שיהודי מכובד מאוד כאן, והבן שלו היה לו עלינו קצת לא בסדר, היה שיכור כל הזמן. והכי מעניין שהוא התחתן עם אישה הגונה מאוד, ילד אחד היה להם, ילד מאוד מוצלח. יש לנו... לא, והאבא שלו זה היה השנק השני, בית המסחר ליין השני שהיה ברחוב חב"ד. באלון שבות, הנין שלו הרי גר אצלנו, של חיים בר. טוב, זה על החצר הזאת. רגע, אני רוצה לקחת לו מקצת שלהם בתוך החצר. נתחיל מפה, אז אני... כן, בואו בבקשה. לא. כן. תצביעו קצת כמו שעמדתם פה והצבעתם על המקומות. מה שאני הצבעתי קודם שפה היו הבריטים, על העמדה של הבריטים, ופה הגג ששיחקתי, ופה המחסן של הפחמים והגרמופון. רגע, אני הולך מפה. אותו דבר, רק תצביעו שוב, תעשה את ההצבעות שרואים. מהגב אתה רוצה? כן, גם מהגב. אז כמו שאמרתי קודם, גם כזה, הבריטי, הגג של המשחקים, המחסן של הרלף, המרתף למטה. זהו חצר שם. אתם יכולים להסתובב, תסתובבו שם בפנים ככה, כמו שקודם הסתובבתם, הסתכלתם, גיליתם כל פעם, הנה עוד משהו, פה היה הבית שלי, פה האח שלכם בא, שהאח שלכם בא מהכלא. כשהוא בא מהכלא, אז הוא פתאום נכנס ישר למשפחה הזאת. לקבל ברכה. לקבל ברכה. איפה היה הגג? מה? איפה היה הגג? הגג הוא פה למעלה. או איפה אתם רבתם על זה? לא, הוא הסכים איתי בסוף, אין לו ברירה. לא, צודק. מריבה אותם. איפה זה היה? צודק. בכנסת היה להם שם, אז זה צריך להיות ככה. לא, זה כאן, זה הגג. הגעתי משולשים. אתה יודע מה שעוד היה? הנה המשולשים. המשולשים, הנה, הסתכל בפינה שם. אתה רואה את המשולשים? הנה המשולשים. עוד דבר אני אסביר לך. זה המשך אולי. עכשיו אני נזכר עוד דבר. מול איפה שאמרת שהיה סולה, היה שם גם בכלל מים, שתכניס את חצי ידיים. נכון? עכשיו אני נזכר. נזכרים פה כל פעם משהו. קצת ימין. אני משתגע איך אני זוכר את הדברים האלה. דבר אחרון אני מבקש. דבר אחרון מבחינתי. בבקשה, זהו, לא צריכים ללכת רחוק עוד, עכשיו תיכנסו פנימה. עכשיו רואים בחצר שי ברדקי, נזכרים בעבר. זהו. יופי. תודה רבה. קר, נכון? זה החנות שלהם. של היין. זה לא משנה, את יכולה...
היה עבודה שלך ניצן, הרווחנו מזה כסף לכיוון. טוב, פה אהרון, אני חושב שזה סוף הסמטה של בית מרז של ה... זה המידן, מה אני אגיד, כמה אז שאני... בערך פה באזור הזה כן, היה... המידן. היה המידן זה הקצה והבית השני שלנו, ברחוב... קצה ההפוך שהיינו בבוקר. כן. אז איפה באמת הבית הייתה? באחד האזורים פה אי אפשר לדעת. זה קשה. קשה לזהות. כי הרי זה נחרב. תגידו אבל תשובה מלאה, אי אפשר לדעת איפה היה הבית שלנו. בבקשה? קשה לזהות אי אפשר בדיוק. לדעת איפה היה הבית שלנו. טוב, אני בכלל לא יודע, אבל אתה... קשה לזהות איפה היה הבית בדיוק. קשה מאוד לזהות. אבל באזור הזה. באזור הזה. באזור כן. הזה. אבל למה זה כל כך קשה לזה? כי הכל הרוס פה, זה בניינים חדשים כל מה שאת רואה פה. כל מה שאת רואה פה זה בנוי חדש, זה ישיבת הכותל. אבל פה היה לכל האורך בניין, עם דירות, וחצרות. כן. אבל זה האזור. שמעתם היה פיגוע? כן, שמענו. אתה יודע אם יש נפגעים? היה בעיני האומה. זהו בעצם. טוב. קר מחל היה. אתם יכולים לתאר... בואו טיפה, הנה. אהרון, אתה יכול לתאר לנו? ממש כאילו, תנסה לתאר לנו שאנחנו נראה פה מה היה, שאנחנו יכולים לראות גם... שום דבר לא מורה. זה צריך להיות כאן באזור, אבל לא יכול להסבר שום דבר. מה היה? במידן אני זוכר שהיה שטח פתוח כזה, והייתה איזה איש, כך זכור לי. קראו לי בבא מליצין, אישה שהייתה שמה בבא, והיא גידלה עיזים, והיא מכרה חלב. את לא זוכרת את המילחיקר הזה שבחוש? סוד מילחיקר זה היה בתחילת רחוב היהודים. היה בחוש גם כן מילחיקר אחד. היה מוכרים חלב. היה מקום די שמם. משם אפשר היה להגיע גם לרוב הערבי, אבל במאורעות 29, הבריטים בנו שם קיר, סתמו את זה עם ביטון, וזהו, לא היה מעבר. בוא נגיד, מהמידן לא יכלו כבר לעבור הלאה לאזור הערבי. למה אבל הם עשו את זה? מה? למה הם עשו את זה? הבריטים, מכיוון שהיו התנפלויות מצד הערבים, על השכונות היהודיות. זה היה לא רחוק מבתי מחסה, לא רחוק בבית שגרנו. ולא היה כל כך בנוי שם, היה שטח די פתוח. אז למה הם בנו קיר? קיר שהערבים, מהרוב הערבי, שלא ייכנסו לאזור היהודי, לכיוון בתי מחסה. זה לא היה רחוק מבתי מחסה. שבעצם בתי מחסה זה פה בצד ימין, בפנים. בכמה מקומות הבריטים למעשה סתמו את זה עם קיר ביטון, שלא היה מעבר. למשל, המשך חוף חב"ד, היום אפשר להגיע עד השוק הערבי. פעם זה לא היה כך. פעם זה היה, אני זוכר את זה עם קיר ביטון. ועוד כמה מקומות. עוד כמה מקומות אני זוכר עם קיר ביטון. אז בעצם מה היה המטרה של הבריטים? של מה? מה היה המטרה של הבריטים? המטרה של... בסופו של דבר, עם כל שהם היו, שימח שמם, בכל אופן, שרצו לשמור על האינטרסים שלא יהיו רציחות. הם לא באו ולעבור מרבים, בואו תרצחו. זה ברור שלא. אבל מכיוון שהיו התנפלויות, היה כנראה לחץ על הממשל הבריטי שהם הזהירו את זה. איך אתם, בכל זאת, האם אתם הייתם הולכים לשוק הערבי או לא הייתם הולכים בכלל? אני בתור ילד הייתי יורד לבזאר, זה נקרא, לשוק בחופשיות. ואיך הייתם מגיעים? איך הייתם מגיעים אם היה כל כך... לשוק? הייתי יורד עם אמא שלי לבזאר. בזאר זה מינימרקט גדול של עולם ענק, עם דוכנים, עגבניות, מלפפונים, כל מיני דברים. זה מין חנק כזה, זה לא המקום נקי היה. והיינו לוקחים ערבי צעיר עם סל עמוק כזה, עם סלים עמוקים. היינו חצי גרוש. ואם הייתה הולכת מדוכן לדוכן, ממלאים לפי הסדר, תפוח אדמה למטה, ולפי הסדר, היה מגיע הבית. אני תם הלכתי איתנו, בשביל ליהנות, בשביל ההנאה, הייתי ילד קטן. היו משלמים לו חצי גרוש, והיה מביא את כל הדברים הביתה, ותודה רבה, היה נוח מאוד. מה אמרתם? היה נוח מאוד. לפני זה אמרתם
תודה רבה? כן, היה אומר תודה רבה בשביל חצי גרוש, תעריף הזה נקרא, תעריף הזה, חצי אני גרוש. אהבתי את הריח שהם היו מביאים, היו מעשנים סיגריות. סיגרים זוכר מה מסכים מעשנים? כאלה. עושים לבד את הסיגרת או מקטרת. ריח מיוחד, והריח של התפוזים שהיו מביאים, אני זוכר. תפוצים הם היו מביאים הביתה... פורטגל. כן, הם היו מביאים עם שק לפי יחידות, לא לפי משקל. 10 תפוזים, 20 תפוזים, ותפוזים טובים היו. לפי לא במשקל, לא במשקל. אם היה קיר בטון, אז איך הייתם מגיעים לרובע? לא, היו מקומות שאפשר לרדת מרוב היהודי, איפה שהחורבה דוד היחסית, ההמשך היה כניסה לשוק, שם אומנם לא בנו קיר, אבל שם בנו שער, שבלילה היו סוגרים אותו. אגב, זה היה אתה זוכר, עוד שער די ברזל. הרבה זמן, עוד היה אפילו אחרי 6 הימים, אז השאירו את הקיר. את- לא בשביל לסגור את זה אבל כמזכרת. אתה שרת את זה, שער הברזל? שער בין הברזל. רובע היהודי לרובע הערבי, בלילה סגרו אותו. מה הייתה ההרגשה שלכם כשראיתם את הקיר? מה זה עשה לכם? אני לא זוכר את הקיר, אני רוצה להגיד לך. אני לא ראיתי, זוכר את האמת היא שאני לא ראיתי בלי קיר. אז אני לא יודע, אני לא יודע שהבריטים סגרו את זה. הם רוצים להיכנס פה. בואו נעבור לשם. אהרון, איפה אתה? מה? איפה אתה? הנה, אנחנו כאן. איפה אנחנו שוב? אבו זיינים בביתה? אבו זיינים בביתה? איפה אתה המקום הזה? שמע, כאן להיות, עושים כמה ימים טובים. רגע, תן לי להיזכר. כאן, שמע, אל תסתכל לשם, רק תסתזר. זהו. מכון המקדש, מכון המקדש כאן. נכון? דברים מעניינים יש כאן. הולכים ישר, בוא נגמור את הסיפור הזה כבר. ניקח קצת אוי, זמן. אנחנו כבר עייפים, חביבי. מה? כבר עייפים. איפה לאה? הנה שם עם אחד עם ענת, נדמה לי. לא, עם ענת, לא? כן. וואו. פה יש מדרגות, תשגיח. בסדר? בסדר, מה לעשות? אם יגיד לא בסדר, אז מה? זה רחוב שונה הלכות. מה אתה אומר שונה הלכות? מה? מה אמרת, שונה הלכות? זה שונה הלכות. הרחוב הזה. הרחוב שונה הלכות. שוקי, אנחנו מגיעים עכשיו לרחוב. זה רחוב... זה השוק, זה השלשלת בעצם. יש כאן מסעדה טובה, למה לא באנו להנה? למה לא באנו להנה? טוב, לדעתי זה פה למעלה, ואחר כך ימינה. תודה רבה. מה רוצה ממך? מה? מה רצה ממך? הוא רצה שנבוא לאכול, לשתות. חשבתי שאתה מכיר אותו. מאיפה אני מכיר אותו? מכיר אותו כמו שאתה מכיר אותו.
בכניסה לקרדון. מעט אנשים אני רואה פה, אהרון. מעט אנשים אני רואה. כן, הופה. רציתי זה. תיפול לנו, תשגיח. תשגיח. שלום. הוא לילה נורא קשה עכשיו. בגלל לברכיים שלה, שכבה שבועיים בגלל לברכיים. לא תיארתי לעצמי שזה... שמה, שזה כל כך הרבה. ודאי. אני חושב. יש פה ספר. וזהו, צריכים ללכת חזרה עכשיו, אני מבין. מה? עוד צריכים ללכת חזרה ל... הבנת? אני חושב שזה פה ימינה, עוד מעט תראה. איפה זה? עוד קצת, פה ימינה. ג'ואה. אהלן סהלן. אהלן סהלן. אהלן סהלן. אבו פיוסטון, זאת מה. עוד כמה דקות, עוד כמה דקות. אני מזמן לא הייתי פה, תשכח. זהו, הגענו. הגענו לסמטה, איפה שההורים גרו עד 29. איפה, איך קוראים לו? שם? כאן ימינה, למעלה. לא, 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 חכה עוד רגע. תשגיח, יש פה מדרגה, אני רק רוצה לבדוק אם זה כאן... כאן מעולם לא הייתי. לא, או שזה, תשגיח פה, או שזה כאן, כך לפי הריח שהרגשת רק פעם רגע, האחרונה. אני אגיד לך עוד רגע. זהו, כן. זהו זה. איפה? זה החצר. זה? זה החצר של סולימן. כאן. זה החצר של סולימן, ופה גרנו. לא גר, זאת אומרת, ההורים שלי, הם רק שני ילדים נולדו פה. פה היה חצר, והם גרו בקומה עליונה. זה החצר. כן. אני אף פעם לא הייתי כאן. יש כאן סימן של מזוזה? לא. לא, פה לא היה, תראה, זה לא היה, לא גרו, זה גרו פה מעורב, בתור- ערבים ויהודים. חצר אחת, יהודים וערבים? אתה לא זוכר ש... לא, שאל חצר. את אסתר. אה? שאל את אסתר. אני לא זוכר חצר בוא אחת. נשאל את אסתר עכשיו. חצר אחת, עכשיו אני לא השאלת זוכר. אותי. חצר אחת, אני לא זוכר יהודים וערבים. בוא נשאל אותה. איפה היא נעלמה? מעניין מה אחותי תזכור מזה. קשה. לא תיארתי לעצמי שזה כל כך קשה יהיה. אה? לא, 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 לא. זה קשה, צריך עוד לחזור את זה. כן? נו כן, לחזור למתנ"ס, לקחת את הדברים שלנו. אסתר, כן, שלום, מה שלומך מותק? של המתנ"ס שם לבד, אני לא יכולה. האח שלך הקטן, שוקי. כן, שמעתי, רק רגע, אני נמצא פה בעיר עתיקה בסיור שאת גם היית צריכה להיות. אני נמצא בסיור בעיר עתיקה שגם את היית... רגע, אני רוצה לשאול אותך משהו. את נולדת עם בן ציון בחצר של סולימן, נכון? איפה? אז זה מה שאני אומר, אבל זה... אסמן, כן. אז איפה, אני נמצא עכשיו ליד... איפה זה אסמן היה? זהו, אני נמצא ליד הבית הזה. אני נמצא עכשיו בכניסה לחצר.
שבשנת 29 היינו צריכים לעזוב, נכון? טוב, לא חשוב, אוקיי, בסדר, אוקיי. אוקיי, העיקר שהשארת לי את זה, בסדר גמור. יאללה, להתראות, אסתר, כן. אוקיי, מותק, להתראות. אוקיי, להתראות, שלום. זהו, מסתבר שגרנו בעוד מקום, אהרון. אצל אוסמן, מי זה אוסמן היה? זה ביד מידן? אז מידן זה גם היה של ערבים. כן. עכשיו אני קושר את התמונה. פה זה היה הבית לפני אוסמן. ואחר כך זה היה במידן. זה אחותי עכשיו. במידן, באוסמן. אבו אוסמן היה אדם נחמד. את מבינה? זהו זה. אז זה החצר. איך זה מוצאי היה פסח. בפנים, אני לא יודע. מוצאי פסח היו תמיד מביאים לנו מגש עם כל טוב שבעולם, וכך היה נהוג. אבל הוא כבר היה בתוך הרוב היהודי. פה זה הרוב המוסלמי, אז כנראה גם הוא כבר מעורב, אבל פחות אנשים. אז אני זוכר שבציון לקח אותי לכאן. אז כאן היה חסר יהודים וערבים יחד. כן. עכשיו תראו לעצמכם שבמאורעות היו צריכים לצאת מפה, אז פה למעלה תולה רחוב השלשלת, אחר כך רחוב דוד, עד בגלל לצאת החוצה. אז עם 4 שוטרים, ככה זה היה. זה מסיפורים, זה כי אני... טוב, חיו טוב איתם, בוא נגיד ככה. כשחיו טוב, חיו טוב. אני לא הבנתי משהו שדיברת על המידן, כאילו שגם שם היה אשכנזים? כן, אז אוסמן זה היה ערבי. כן. כן, זה היה בית של בבית ערבי, ערבי. בתוך הרוב היהודי. מתחילים בתוך הרוב היהודי. בתוך הרוב היהודי, הבית במידן גם היה של ערבי עשיר מאוד. בעלות ערבית. בעלות, ככה מסתבר לי. כן, כן, היה ערבי עשיר מאוד. היו כנראה כעוד בתים היו לו. אתם יודעים שזו הייתה כניסה יפה, אתם רואים? זו כניסה מאוד יפה. בוא תגיד ככה, צועד לפה. אני אומר שהכניסה מאוד מוצאת חן בעיניי, היא יפה. הייתה יפה. מעניין אם הסורגים זה מאז או לא. הסורג הזה כן לדעתי. אין סיבה שלא. טוב, היום אני לא מוכן לגור כאן. תאמינו לי, אפשר להפוך את זה לפנינה פה, העסק הזה. גם כניסה לחצר אחרת. כן. איך שיבנוי חצרות. אגב, זה לא החצר היחידה, מה שלנו ידוע אז מהסיפורים של האמא, שגרו יהודים בחצרות של ערבים. גרו במעורבות של... אבל רק עד 29, אני חושב שאחרי זה כבר לא, ככה אני הבנתי. דיברת על צלצלות שהביאו, כאילו על מתנים שהביאו לך לפסח? במוצאי פסח. הם ידעו הרי שלא כל דבר נאכל. הביאו הרבה פיצוחים הביאו. פירות מפירות שונים, אבל היה עושים איזה מגש, ארטס יפה, עם כל מיני קישוטים מלמעלה. הם ידעו הרי שבשרים לא נאכל. לכל יותר הם הביאו פיתות או מין עוגות כאלה, יש קייק, שהערבים מופיעים את זה. זה הדבר היחידי שהביאו. אבל חוץ שאפשר לאכול את זה גם כן. הביאו דברים עם תפוחי עץ, אגסים, לאות, קרבה, הוקרת קרבה. זה זוכר זה כמו ילד, עם 2 ידיים, ככה טס גדול, יפה. מה? מי היו האנשים שהביאו? מי היו האנשים? אבל לבית. בא לחצר. אבל נהוג היה בין שכנים גם כן. כשגרנו בחצר ברדקי, השכנים היו ארמנים, לא ערבים, לא מוסלמים, ארמנים. יש הבדל עצום בין ארמנים למוסלמים. הם אוהבים את הארמנים, והארמנים אותם, כשאני לא יודע מה. אבל בדרך כלל מוסלמים היו רגילים להביא לשכנים איזשהו מתנה, מוצא. מה אתה זוכר בקשר של כל השכנים האלה? מה? מה אתה זוכר בקשר השכנות הזה? רק זה, שזה היה כשגרנו במידן, שהביא במוצאי חג הפסח את המגש שזה לא אותו קרה, זה הכל. אבל לידינו שגרו ארמנים, כן. חוץ משלום, שום דבר לא... שום דבר. ויש לכם סיפורים מהמשפחה מפה, חוץ משגר? לא, ממש, אני לא. לא, אני ודאי גם כי היה כן. חי, היה יכול לספר. בן ציון, בכל אופן, הרב ילד, חור. בכמה בן ציון היה אז ואסתר? ילדים, כן, יכלו לזכור. גיל שאפשר לזכור.
רואים שגרו יחד, מעורב. לא היה שום חשש, שום... זה היה המציאות אז, מה לעשות? תראי, לחצר כזאת, יהודים וערבים יחד. מאיפה היה בית כנסת? הלכו לכותל. עטרת כהנים יש לך פה. איפה זה? פה אתה ישר בצד ימין, יש לך את עטרת בית כהנים. כנסת. אין חוכמות. אחר כך יש לך את בית המקדש פה. אתה פונה שמאלה, אתה עולה למעלה, יש לך את בית המקדש. אבל חלש כאן, אין חנויות בכלל. תמשיכו לדבר ביניכם. אין חנויות כאן. מה זה? יש, אבל סגור. לא, למה סגור? כי זה לא פעיל. אין לי מושג. כנראה שמה, גם אצלם יש גם כן האטה גדולה. אתה ראית איך שרוצים למכור לך... ראית? חשבתי שמכיר אותך. אני יודע תגיד לי, שאתה פה לך... לא נראה לך שהיה מזוזה? זה שאני רוצה לחשוב. תן לי רגע לראות. אהרון, פה הייתה מזוזה. כן. פה הייתה מזוזה. הנה. תראה, יש כאן סימן של מזוזה. זה סימן של מזוזה. סגרו את זה עם מלט. אתה מבין? חצר ערבית, שגרו יהודים וערבים, אז יש מזוזה הייתה פה. כן. מאוד מעניין. אני לא בדק... תראה, תצביע עליו. אתה רואה? פה יש אתה רואה את שקע. השקע וסגרו את זה עם מלט. בדרך כלל את המזוזות בעיר העתיקה, היו חוצים את זה בתוך המשקוף, כדי שלא יתלשו את זה. היו שמים את זה בפנים ומכסים את זה מזכוכית עבר, מסביב ביטון. ככה היו עושים לא כמו שרגיל, עושים איזה תרמילים ודופקים את זה עם... לא, אני רוצה רגע לעלות פה למרפסת הזה. נציגים תשגיח לא ליפול. של העם היהודי בעיר העתיקה. כן. אבל הכניסה, הרבה כניסות היו בשני הצדדים, היו כאלה כמו ספסלים, גם כן, ברחובה. כן. למה זה? למה עשו את זה כך? מה? לשומרי הפתח. כן. זה לא לכלוך כזה, זה משהו נע עם הלכלוכים האלה. שימשיכו להיות מוכלכים. כן. זה פלא. טוב שלא נכנסת לזה. זהו. אנחנו יודעים מאמריקה, מצלמים אותנו, מסתכלים עלינו. خليها تنزل لي الأغراض اللبن هاي מה זה? זה מאוד מעניין, אבל באיזה תקופה גרתם פה? לפני... לא, זה מדובר מ-29, לפני ש... תרפ"ט. תרפ"ט. זה מאורעות תרפ"ט. עד מתי גרתם פה? עד מאורעות תרפ"ט. ההורים, אנחנו... גר בחברון, לא? תרפ"ט זה התקופה של חברון. לא, זה היה הטבח הגדול. הטבח הגדול. הטבח הגדול. ואז ברחתם מפה. לא ברחנו, עזבנו ואחר כך לא חזרנו. היו הרי איך אתם זוכרים את זה? בחצר אחד גרו יהודים וערבים. הנה, טוב, בואו עכשיו נמשיך. ראינו בכניסה סימן של מזוזה. אותה חצר גרו יהודים וערבים. הנה, שקע, כיסוי זה לא לגמרי, כי לא יצליחו. יש שקע, סימן של מזוזה. שירותים גברים. שוקי, כן. עשה המועל גפישתנה רבי של בית שמש. יו. יצאו לנו, פישנישדו. Ja, hilft nicht. כן, תיכנס, תסתכל, לא חייב לקנות, סלח לי. תודה, תודה. לא, בסדר.
לך איתי. לאט לאט. לאט לאט. אתה רואה את החנויות האלה? צריכים פעם להיכנס לראות. מה יש לך להיכנס שם? לא, זה בסדר, לא. נרגילה, ישנת פעם, תגיד לי. נרגילה, ישנת. לא. אתה? גם לא. גם לא. תשגיח, תכבה לק. סליחה. מה קרה? מה החזקת אותו? כמעט סטטיסטי קצת. אז תפסת אותו. כן. אז אתה באמת צריך לפעמים מקל. אתה צריך מקל לפעמים. אני יכול. חס מקל. ושלום, עוד לא. לא צריך הליכה. וואו, איזה בית קפה עמוק. כן. ראית מה זה? כן. דוקטור נשתאים לקרוא רדן. אתה צריך כל הזמן להסתכל על מה אתה הולך. אחרת אתה... אתה תשתה כוס מעץ. תודה, תודה. תודה. כן, דגות, הופה. אתה מבין, הם רוצים למכור, מה אתה חושב? הם מבקשים, בוא, אל תקנה. אתה נכנס בפנים, מקשקשים לך במוח, עד שאתה קונה משהו, אתה רוצה להתפתח. הוא השתיק דפלישטו. איזה סירחון. עכשיו תאר לך, יש מתח בין ערבים ויהודים. אני רוצה לספר לכם קוריוז, אבל אל תקליטו את זה, רק אם אחר כך תחליטו להקליט את זה. מה שני ילדים זוכרים, לא עם אהרון, עם האח שלי גד. היינו באים מהעיר דרך סן ג'יימס. אתה יודע זה סן ג'יימס? תראה, אז תקליטו, ואחר כך אולי זה לא נורא. רגע, תן להם לעבור מאחורינו, מאחוריך. בבקשה. אני אומר, מה שילדים זוכרים, ונחת להם פחד. אז אחי ואני, גד, היינו חוזרים מהעיר, הוא היה יותר מבוגר, הוא כבר למד בעיר, אז היינו לפעמים יחד הולכים עד שער יפו. חוזרים, נכנסים לסן ג'יימס, בסן ג'יימס בצד ימין הייתה משתנה ציבורית. ילדים רוצים לעשות פיפי, היינו מקבלים מכות רצח שם, מהערבים. אחרי 6 הימים, אחי ואני טיילנו, אני השתחררתי מולים, הוא השתחרר. הוא אומר, שוקי, בוא נעשה פיפי עכשיו, נראה מי יחביץ לנו. סתם זה קוריוז. וזה סיפור אמיתי, אני אומר לך. עד היום רואים שהייתה משתנה שם, סגרו את זה. משתנה פתוחה, כמו שאת יודעת, זה מחיצות, וכאן הכל פתוח. רק של גברים אבל. אז אמרנו, זהו זה. עכשיו אני יכול לעשות את הפיפי, אף אחד לא עושה לי שום דבר. זה יפה לראות את זה, אתה יודע, יפה לראות את זה, ילדים פה בלי עין הרע. אתה אומר, בזמן של מתח תאר לך, פתאום יש מתח. כמה צעדים זה ערבים, כמה צעדים? מה? כמה צעדים יש? כלום, כן. אבל אם תראה לי שיש מתח רציני גם כאן. מה? יש מתח רציני כאן. אני מתאר לעצמי, מה? שמע, אני אומר לך, זה מה שאני אומר לך. עוד פעם אחת דבר כזה, אני לא מקבל את זה בכל מחיר. יום קשה. בואו. אגב, אני בתור ילד לא זוכר שאני טיילתי פה למטה. וואו, אני לא. נדמה לי שזה היה ממנועד. לא הלכו לכאן. איך את קשורה לסיפור? היא כנראה שייכת לבית הזה.
היא לא שמה. היא לא שמה עליי. אז אנחנו חוזרים לרעיון בישיבה עם אהרון דוב פריימן ויהושע שוקי פריימן. בחדר נמצאים לאה פריימן, אשתו של אהרון, הסאונדמן אלי טרגון, הצלם ירון ויינשטיין ואני ניצנה בן נחסין. ואולי אלונה תיכנס ותצא מהחדר למטה. אלונה בס. אנחנו דיברנו קצת על, טוב, דיברנו על הרבה דברים היום, אבל אני רציתי, אם אתם יכולים באמת בצורה מסודרת להסביר לנו את השמות של אמא, אבא ואחים, בבקשה. את מה? השמות של אמא, אבא ואחים. והאחים שלכם. האמא ציפורה, פייגל. פייגל זה ביידיש, זה ציפורה. השם שלה. ואבא שלום אליהו. אחים. את האחים שלנו? הבכור זה הבן ציון חיים, שהיא תיבדל לחיים ארוכים, האחות אסתר מלכה, אחרי זה יעקב, אחרי זה היה משה, שני האחים האחרונים נפטרו, שאני אבדל לחיים אהרון דוב, גד ושוקי הקטן יהושע. אני הקטן, מה לעשות? זאת אומרת, 6 אחים ואחות אחת. מה? זה היה פחות או יותר סטנדרט של משפחה ממוצעת בירושלים. מה אתם יכולים לספר לי כחוויה משפחתית שהיה לכם בבית? מה הייתה החוויה המשפחתית שלכם בבית? חוויה או חוויות? נתחיל איתך. מה? מה לך היה חוויות? יש כל כך הרבה חוויות בבית וכל כך הרבה עזבות בבית, שקשה בדיוק להצביע על חוויות. גם על האכזבות אי אפשר להצביע משהו מסוים. לא, אני יש לי, למה? תראה, למשל, אני מאוד מעניין. היום לא כל כך, אולי גם היום. חג ט"ו בשבט, זו חוויה שאני מאוד לא זוכר את זה. למה? אני אותך לא זוכר בט"ו בשבט. כי אני לא יודע, זו התקופה שאני זוכר הרבה, אתה לא היית בבית. היית קטן שדף את הבית. אז בט"ו בשבט אבא היה קונה את כל המינים. זה נכון. ואני זוכר את השולחן, היה לנו שולחן בחדר השנה של ההורים, עם שיש קררה. זה שיש לבן עם גידים שחורים בפנים. ושם אבא היה מוציא את השקיות, שתבינו... השפיגלטיש. השפיגלטיש. זה בעצם היה שולחן איפור. זה שפיגלטיש, שפיגל זה שולחן איפור בלי איפור. ושם הוא היה מחלק לכל אחד, אני לא זוכר כמה, כך וכך אגוזים, כך וכך פוסטוק חלבי, כך וכך בוטנים, כך וכך שקדים, וכל המינים, 7 המינים, כל ילד מקבל. זו חוויה שאני מאוד זוכר אותה. זוכר מאוד את חג הסוכות, שזה היה הג'וב של יעקב, דרך אגב, להכין את הסוכה. כן. סוכה גדולה ויפה. מה שבעיניי היום גדולה, אני לא חושב שהייתה גדולה. אבל כי אני משווה, בעיניי היה הייתה גדולה. זה היה גם מעבר, זה היה. זה מעבר, כן. ל"ג בעומר. ל"ג בעומר ברחבה של בתי מחסה. שם היה לא מרוצף כמו היום. שם בעצם היה אזור של כמו של דשא, היה צריך להיות דשא, וזה היה אדמה, היינו משחקים שם. לא כדורגל, הכל היינו עושים שם. אם זה קומדס, תשים תפוחי אדמה, או זה סתם תופסת, ול"ג בעומר. ול"ג בעומר היה חג שאפשר לומר שמה שאני זוכר, שכמעט רוב התושבים שם, ספרדים, אשכנזים, העדות, רקדו מסביב. מאוד אני זוכר דווקא את החרדים עם הלבוש המיוחד שלהם. מפוספס. לא, מפוספס, בזים. הזברות. מה היה? אז זה החלוקים האלה שהיו רוקדים, שם. שנייה רגע, שוקי, הטלפון שלך... לא? איזה טלפון רטט עכשיו? שלי לא רטט. לא לסגור מצלמה. לא, זה פשוט נכנס לשידור. כן, סגרתי את זה. תמשיך לראות. שלי לא רטט, כי הייתם... הוא לא רטט. כן, סגרתי. אני צריך להרגיש אותו מיד. אוקיי, בסדר. טוב, בואו נמשיך. זה דבר, ומה עוד... כן, פסח. פסח, היו אופים מצות. סיפרתי לכם בדרך לכאן שהיה מאפייה של ערבי שקראו לו מסעוד.
הוא דיבר יידיש, היה לו אח שהיה לו גם מאפייה, וקראו לו עבדאללה, אתה זוכר את זה? המשך הרחוב. כן, באותו רחוב. מול טיפת חלב. ואז היה יהודי בשם אפרים גוטליב, יהודי חסיד קרלין. זה מה שאני זוכר, הוא היה אחראי על המאפייה, ושם היו אופים מצות. אני לא זוכר מאיזה חודש, אבל בטח חודשיים לפני פסח. וזה היה חוויה, כי היינו באים תמיד הילדים, מסתכלים ואוכלים קצת מצות. זה 3 דברים שאני ברגע הזה זוכר, טוב מאוד ומאוד נהניתי מזה. הרגע פורים, סליחה, גם פורים זה ידע. חג בעיר עתיקה, שכולם מעורבים בזה. מה? תתאר לי. משלוח מנות והשמחה ואת התחפושות. לא הולכים לחנות, קונים תחפושת. מכנים לבד, מכנים את הקפצונים שאמרתי לך, שאת כל הפטנטים בשביל לעשות את הרעש על המן. זה היה כבר תהליך שחודשיים לפני זה כבר, את עסוקה עם זה. מה שספרנו לפני הצהריים, שהאבא מאוד דאג שנלמד. אז אני זוכר, הזכרת את המאפייה שאפו מצות. ערב פסח אפו מצות, גם ילדים רצו לעבוד. הטילו עליהם כל מיני עבודות, הרוויחו אותה עד כמה לירות. ואני מאוד רציתי לעבוד, אבל אבא בשום פנים ואופן ללמוד. בכל אופן ירדתי באמצע היום להסתכל מתוך קינה, איך שהילדים, הנערים עובדים, אבל לעבוד לא עבדתי. זה היה באמת חוויה מיוחדת, רק להסתכל גם, זו הייתה חוויה מיוחדת. זה לגבי אפיית המצות. הוא הזכיר קודם שהוא זוכר יפה את הל"ג בעומר בבתי מחסה. אני למעשה לא זוכר בבתי מחסה כל כך את הל"ג בעומר, אני דווקא זוכר בחסידי קרלין. שם הם היו עושים מדורה יפה, ואיזה שירים, לא כמו היום שעושים תפוח אדמה וכל מיני, שירים מסורתיים, שעות. והם מתקבצים, מאות אנשים, וזו חוויה מיוחדת. עכשיו, פורים, זה בכל השכונות החרדיות והיהודיות והדתיות, כמו שגם היא הייתה בשכונה בשתי החסד, הדלת לא נסגרה במשך היום. מביאים מנה ולוקחים מנה. יש הרבה פעמים שקיבלו מנה ממישהו, מישהו אחר בא, רוצה מנה, נותנים את המנה הזאת בלי שירגיש, נכון? נותנים מנה למנה, נותנים. מקבלים מנה ונותנים את זה למישהו אחר. כל היום היו משלוח מנות. ממש לא, הדלת לא נסגרה. כמובן זאת חוויית ילדות נעימה, והיו מבקשים גן, פורים גן. מי לא היה מבקש פורים גן? דמי פורים, דמי חנוכה. זה היה דבר רגיל שילד מבקש מההורים, מהדודים. אפילו לא מבקש שהדודים נתנו לבד, וכמה נתנו, כמה מיל, כמה... למיל היה ערך. 1,000 מיל, לירה זה 1,000 מיל. ומיל היה לו ערך. בשני מיל הייתם מקבל שקית עם קדמס. משקידים. אתם... יש הרבה חוויות שקשה לזכור ברגע אחד את החוויות. קודם כל, אני מאוד מעריכה את מה שכן סיפרתם לנו. את מה? אני מאוד שמחה על מה שכן סיפרתם לנו, אבל השאלה שאני רוצה, באמת שכאילו, אתם תיארתם לי עכשיו חגים. אני מעוניינת איך היה הרגשה בתוך המשפחה, איך היה בין האחים, מה הדברים שאתם זוכרים כחוויה משפחתית? בין האחים כמו כל האחים, רבים, אוהבים, מתחברים. חוזר חלילה, ככה זה הולך בין האחים והאחיות. בעצם הגיל, מה שלי היה זה רק עם האח לפניי, כי הם לא היו בבית. הוא היה הכי מפונק, הוא היה בן זקון. הייתי מפונק, כן, אז אני עם האח שלפניי, שאנחנו כמו תאומים בעצם, ברגשות שלנו ובכל. היינו הולכים מכות רצח. אבל ברגע שהוא היה עוזב לחצי יום, אני כבר התגעגעתי אליו. זה... לא, בן יעקב ומשה גם היו מכות. מצד אחד מכות, מצד שני אהבה ביניהם. כשהוא נסע מהבית, אני מתגעגע מחכה כבר, אותו דבר גם היה מחכה לי. זה כמו בכל בית, כן, זה גם היום אותו דבר בטח. לא הייתה שנאה בין האחים אף פעם. לא קנאה ולא שנאה. מה אתם מרגישים שקיבלתם? מה האיכויות או הערכים שקיבלתם מהבית? הערכים, קיבלנו ערכים. אבל לא כל דבר, יש להניח שהיום אם אני אלך אחורה, אז לא כל דבר שהייתי רוצה, קיבלתי. כי לא יכלו לתת. מה זאת אומרת? אני למשל הייתי רוצה להניח, לא בחדר, הייתי רוצה ללמוד משהו אחר. בדוגמה.
לא התעניינו באופן מיוחד. טוב לך פה, טוב לך בבית ספר, טוב לך במקום אחר. צריכים ללמוד תורה בחדר, זהו. זאת האווירה, כן. זאת האווירה. לא, אבל מה ששואלת על ערכים, אז אני מוכרח לציין, וזה ייאמר לזכות ההורים שלנו. כשהיינו הולכים לשוק, אני בכל אופן, הייתי הולך עם אמא לשוק, מה שהוא סיפר קודם, עם ערבי, זה אותו ערבי לקחה תלמידים, הזקן הלבן, זקן כמו שלך היה לו. היה לו אבל תרבוש יפה, והיה מעשן מקטרת עם ריח מיוחד. אף פעם אמא לא נתנה שניקח שזיף, או פרי אחר, לפני שהיא קנתה ושמה בפנים, עכשיו אתם יכולים לקחת. ממנו לא לוקחים. זה עדיין לא שילמתי בשביל זה. עוד דבר אני לא אשכח, אם הייתי מוצא משהו ברחוב, ומביא הביתה. לא מוצא לכם ביניהם, איפה לקחת את זה? לא מוצאים דברים ברחוב. הישרות הזאת של האמא, אין לקחת מאף אחד שום דבר, ואין דבר כזה למצוא משהו. עד שהייתה משוכנעת שמצאנו, שלא לקחת את זה ממישהו. זה דבר שאני חושב שזה ישתרש אצלנו חזק, ואני חושב שזה ערך מאוד מאוד חשוב. יש את אהבת ישראל, כן, יש לנו אהבת ישראל. יש לנו את הביקורת, אבל מצד שני, בכל אופן, כפי שדיברתי לפני הצהריים, הלכנו לצבא ושירתנו ואוהבים את המדינה והכל. זה למעשה ההורים יקנו את זה. זה היינו מההורים. למרות שאמא שלי הייתה שתקנית, היא לא דיברה הרבה. מה שהיא דיברה זה היה... העניין רק. כן. מה אמא שלכם באמת עשתה? עקרת בית, מה עשו אנשים אז? אם אתה יכול לענות באמת בתשובה מלאה? מה? תשובה מלאה בבקשה. האמא, אם היית צריכים לדוגמה, אחותך נתנה צריכה שמלה, אז כל עקרת בית של פעם, כולל חמותי, האמא של לאה, צריכים שמלה. עד הבוקר תפורה כבר שמלה. ישבו עד חצות עם המכונת תפירה, תפרו שמלה. היו צריכים מכנסיים, כאן מכנסיים לבן. אם צריכים מכנסיים, ואין מכנסיים בבית. אבל יש לה בדים, היא יכולה לגזור זוג מכנסיים, ולקחת עוד זוג מכנסיים, הבת הוא זהה, ולתפור זוג מכנסיים. הייתה לה פול עבודה בתפירה. בשביל אין מה להגיד. הייתה מכונת תפירה, היה פול עבודה. לה היה קשה לעבוד עם הרגליים, עם המכונת תפירה, כי היא סבלה ברגליים, אז או שהיא עם היד, או שאני זוכר שאני בתור ילד, הייתי מסובב את המנהל, את הגלגל, תפירה. מה היו התפקידים שלכם בבית? מה? מה היו התפקידים שלכם בבית? תפקידים? תפקידים מיוחדים, אני חושב שעזרנו כמה שאפשר. שטיפה לא שתפתי אף פעם בבית. בכל אופן, בעיר עתיקה, אני לא זוכר ששתפתי, אבל שיהיה מסודר, כלים לפעמים לעשות. היינו עוזרים כמה שאפשר. אני כלום, הייתי מפונק. טוב, אתה לא. לא, הייתי קודם לפעמים חמאה. חצי לחם שלחו אותי לקנות. היינו ילדים טובים סך הכל. היה לי את הזכות לראות את הספר של אבא שלכם. שמה? של אבא שלכם. כן, יש לך את זה, אני רואה. איך זה נקרא? איפה יש לך את זה? בהפטרות, לראות את הספר. אתה מכיר את זה, נשאר... אני פשוט כאילו, בסוף הספר הזה, כאילו קודם כל זה היה מרתק בכלל, אבל בסוף הספר, האבא שלכם נותן לכם כמה עצות לחיים. אתם זוכרים משהו מזה? אני זוכר, דבר אחד שתמיד אומר לנו, דיברנו על זה, לא להיכנס לפוליטיקה, אז כן צבא הייתה בשבילנו. לא להיכנס לפוליטיקה ולאהוב כל אדם באשר הוא אדם. זה כבר אמרתי. לכבד את האמא, לכבד את האישה. כן, מאוד לכבד את האישה. אהבת אחים. שכולנו... צדקה, והוא מדבר שמה. ותרנות. שכולנו מכבדים טוב את האישה, זה אשתי יכולה להעיד. היא צוחקת, אבל זה ככה. ולמדנו תמיד שדיברו איתנו על זה. והוא גם מדבר הרבה על לימוד תורה. כן. תורה. איך היה עבורכם, כאילו אני באמת ראיתי זה משהו כמו 5-6 עמודים בדפוס של הוראות. זה צוואה. צוואה, בדיוק. כן. איך זה היה בשבילכם לקבל את הצוואה הזאת? א', שראינו את זה, לא ידענו שהוא כתב את זה. בזמנים שונים הוא כתב את זה. מה? בזמנים שונים.
כן, הוא כתב את זה, הוא התחיל לכתוב את זה כשהוא קיבל התקף לב ראשון. הוא היה איש חזק מאוד, איש חזק עד שהעתיקה נפלה. הוא היה ידוע כאיש חזק. הוא נפטר בתת נשיקה. לא כל כך. בכדור ביד. מה? בכדור ביד. אתה יודע מתי הוא נפטר? שבועיים אחרי שהתחתנתי הוא נפטר. הוא לא היה בחתונה. לא יודע מה כדור ביד. אתה לא יודע מה כדור ביד? מה היה? הם היו בירח דבש היינו. בירח דבש, אצלנו בבאר שבע. אחרי שהשתחררתי, הייתי בצבא, הייתי מורה, והיינו בבאר שבע, אצלנו, וקיבלנו אז, אני זוכר, טלפונים הרי לא היו טלפונים. דפקו לנו בדלת הזה בחצות הלילה. משטרה? מה? יש לכם טלפון, משהו כזה, הודעה. השוטר נכנס, מתיישב על הכיסא הגבוה של פינת המדבר, ומתחיל כל מיני שאלות לשאול. יש לכם קרובים, יש לכם פה, יש לכם שם. ובאותו זמן, האח שלנו, משה, הוא היה חולה סרטן ושכב על ערש דווי. ולמעשה, חיכינו רגע, שיודיעו על מותו. עד שקלטנו שהוא רוצה להודיע לנו איזו בשורה רעה, קלטנו ודאי רוצה להודיע לנו על משהו שהוא נפטר. הוא היה איזה 10 דקות או רבע, הוא לא יודע איך להתחיל, איך להגיד לנו. בסוף הוא הודיע, מצטער מאוד להודיע לכם, שאבא שלך נפטר. זה באמצע הלילה זה היה. זה היה שוק, לא רגיל. אחרי זה דברר ככה, הוא עמד לצאת למחרת, אתה באת מאילת, ידעת שלמחרת הוא צריך לצאת מבית החולים. אמא שלנו, זכרונה לברכה, קנתה לנו לבית חדשות, ולמחרת הוא צריך לצאת, אתה היית צריך לבוא לקחת אותו נדמה לי גם. בכל אופן, הוא רצה לישון, אז הוא ביקש מאחות, כדור שינה. מי זה הוא? האבא שלי. אז אם אתה יכול להגיד, אבא שלי. אבא, היא הביאה לו כדור שינה, אז הוא אומר, אני לא מסוגל לקחת כדור שינה, עוד כדור בכלל, בלי מים. הלכה והביאה לו מים והחזיק את הכדור ביד. כשהביאה לו את המים, הכדור היה ביד והוציא את נשמתו. לכן אני אומר, מתנת נשיקה. הוא לא היה בחתונה שלי. כולם, זה היה משהו נורא. תגידו פעם אחת משפט מלא שאתם מדברים על אבא, לא היה שום משפט שכאילו לא יודעים על מי אתם מדברים על עכשיו. אני אומר שהאבא לא היה בחתונה שלנו. למה? הוא היה בבית חולים. אבל הוא ביקש שנעשה את החתונה בזמן ולא לחכות. הוא היה בן 58 בערך, 57 וחצי. אז הוא כתב את הצבא שלו, הוא כותב בגיל 55. לא יודע כמה, אבל אפשר לראות שם, לא יודע אם יש תאריכים, שיש שם תאריכים בצבא. לא, הוא פשוט כותב שאני בן 50. אולי בכתב יד היה תאריכים. הוא כתב את זה, כנראה שבשנתיים-שלוש הוא כתב את הצבא. היה חשוב לו תמיד שיש שלום בין האחים, תמיד הוא רואה, ואחדות ושמחה, שמחה ושמחה, ביטחון. זה אפשר לראות כל אורך הדרך. כל החיים שלו היו כאלה. ושוב אני שואלת, איך היה בשבילכם לקבל את הצבא הזאת מאבא שלכם? אני קיבלתי את זה מאוד ברגשות מעורבים, זאת אומרת, זה נר לדרך אצלי, עד היום. אני לא חושב שאני שוכח את הצבא הזאת. האמת, יש הבדל שמישהו כותב צבא, שהוא נמצא על ערש דווי והוא כותב צבא, או שהוא כותב צבא במשך הזמן, כל פעם קצת. אבל אם שמת לב, הוא לא כותב צבא, תעשו ככה, אני מבקש, אני מציע. הוא מקטין את עצמו מאוד מאוד. יש הבדל עצום, שכותבים צבא על ערש דווי וזה, ככה, הרושם הוא שונה, מה שבמשך הזמן הוא כתב כל פעם משהו, הוא כתב תאריכים שונים. מה הדבר, אמרת שזה דבר שנשאר איתך, אם אתה יכול להגיד לי, מה הדבר שהכי נשאר איתך? כאילו שאתה אומר, הצבא של אבא שלי הוא, זה מה? לחיות בשלום עם כולם. לא, תגיד את כל המשפט בבקשה. הצבא של אבא שלי, מה שהשאיר הכי הרבה, זה לחיות בשלום עם כולם וותרנות. זה מה שהוא כל הזמן, גם האמא. להיות ותרן. ותרן ולחיות בשלום. אני אשאל את זה עוד פעם, כאילו מה באמת, אם אתה חושב לך, מה הדבר החשוב בצבא של אבא שלך שאתה תשארת, בבקשה במשפט מלא. אני חושב שהכי חשוב שהוא לחיות, שאבא השאיר לנו בצבא, שלום בין האחים, שלום עם חברים, שלום עם כולם, גם אהבת ישראל וותרנות.
לא לריב. ואז אהרון, בשבילך, מה הצוואה של אבא שלך בשבילך? כמו כל צוואה לבן, שכל מה שהוא כתב, צריך להשתדל, למלא אותו. במידת האפשר, הרי יש דברים שבן לא מצליח למלא את הצוואה, גם זה קורה. לא חושב שהוא דרש דברים שאי אפשר למלא פה, אבא. כאן במקרה זה נכון. אבל כשאתה חושב על זה בשבילך, איזה דברים הוא ביקש ממך? מה אתה זוכר? ובמשפט מלא, בבקשה, אבא שלי. שוב, לימוד תורה. אבא שלי ביקש. מה? הצוואה של אבא שלי. כן. להתחיל אבא שלי... אבא שלי כתב בעיקר, כפי שאמרנו מספר פעמים, על לימוד תורה. ולעבוד, להשתכר בכבוד. אף פעם לא אמר לנו, למשל, ללמוד בישיבה כל הזמן. אף פעם לא. גם כשעובדים, לשלב את העבודה עם לימוד תורה. לא שיוצאים לעבודה וגמרנו. כמו שהיום שרבר עליה, שהתואר תם ומנתן, זה לא היה מושג אצלו. מה, אבל כל הזמן נלמד, ואני לא אעבוד. המטרה שלו הייתה גם כן, לשבת וללמוד, לעבוד, בעיקר לעבוד ולהסתגר. נגמר? אוקיי, אז אנחנו מסיימים עכשיו את